סבא, תעשה שלום למצלמה. תעשה שלום. תגיד שלום. שלום. שלום, סבבה, אנחנו יאללה. טוב, מתי נולדת? אני נולדתי ב-21. בשנת 21. כן. זה אומר שהיום אתה בן... בן כמה אתה, סבא? אני 91. וואו. אני וסבתא הסתדרנו יפה. אני הייתי בחור, בעיני אנשים הייתי מקסים. ובחורה שלי, אני אהבתי הרבה. אוקיי. אבל חשבתי לקחת, אני יותר גדול, אני הייתי בגיל גדול של 22, היא הייתה ב-13. היא הייתה בת 13, אני הבאתי אותה הביתה, שנתיים היא הייתה, לא היה לה אבא, הייתה בת של אלמנה, אז החזקתי אותה אצלי לשמור עליה עד 15, 16, בגיל 16 אנחנו התחתנו. וואו, יופי. מה מקור השם בנימין? זה שם של סבא שלי. סבא שלך מעולה. כן. יופי, מה מקור שמות הילדים? יש לך עכשיו 8 ילדים, נכון? כן. בוא תגיד לי יוסי, מאיפה השם יוסף? מאיפה השם יוסי? כאילו איך חשבתם על השמות? למה קראתם לילדים ככה? יוסי נקרא בשם אבא של אשתי. אבא של? של סבתא. של סבתא, יאללה. למה קראתם לאלי? למה קראתם לאלי אלי? כשהוא היה קטן, כשהוא נולד, למה קראתם לו אלי? לאלי. אני אגיד לך, היה לנו אלי חזן של בית כנסת, היה גבאי, היה אדם מכובד מאוד. יופי, סבבה. אז כמה שאהבנו אותו, שמנו אותו קראתם לו. בסדר, אלי, מי אחר כך? אמא, ציפי, נכון? ציפי? ציפורה? ציפורה. ציפורה, למה ציפורה? ציפורה, אני לא בחרתי את השם הזה, אמא שלה. אוקיי, ולמה היא היא בחרה, אתה חושב? לא יודע, מה שהחיים אני לא יכול לענות. בסדר, ציפורה, מי אחר כך? אחר כך? מי נולד אחרי ציפי? מאיר, לא? מאיר אריה? אריה. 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 אריה, למה אריה? תראה, אבא לא יכול לבחור את השמות אם לא אם אתה אשר. כן. אבל למה? למה קראתם לאריה אריה? למה? לא יודע. ומאיר. מי אחר כך? מאיר. מאיר. למה מאיר? למה מאיר שזה היה שם אור, יאיר, מאיר. אוקיי, אהבתם את השם. מי אחר כך? יעני זאת אומרת, בא לנו ילד, מאיר את המשפחה. יופי. מי אחר כך? גדעון. אחרי מאיר? למה גדעון? אני, תראה, תעמד אמא בחרה, אני לא... אתה לא יודע. כן. אוקיי, ולמה... כשהיינו מתייעצים, אז מה שהייתה אומרת, הייתי לוקח בחשבון, צריך לקבל את זה. כיבדת אותה, נתת לה לבחור, יופי. היה צריך הבנה להיות בן זוג. תמיד צריך שיבינו אחד את השני. כי הריב ולהתווכח על דברים כאלה, זה לא נראה לי. ומרים, למה מרים? למה השם מרים? מרים בשם אמא שלי. אמא שלך? וואו. אמא שלה גם מרים. בסדר. גם אמא של סבתא. עכשיו בוא תעשה... זה לא היה ויכוח. כן. מי היה אבל הכי שובב? עושה הכי הרבה בלאגן. אריה היה הכי חכם. אריה הכי חכם. בוא תספר לי קצת על יוסי, מה יוסי היה עושה? יוסף היה קצת שובב. שובב. אחר כך מי היה? אלי. מה אלי היה עושה? אלי אהבנו אותו, היה הכי מתוק. מתוק? יופי. מה עם ציפורה? היה חייכן והיה זה, כן. יופי. וציפי, ציפורה מה הייתה? ציפורה אהבנו אותה יותר מכולם. למה אבל? מה היה מיוחד בה כשהייתה קטנה? הגישה, האדם הוא בעצמו מביא את האהבה. אם הוא חייכן ואם הוא... אז מה היה מיוחד כשהייתה קטנה? מה היה מיוחד? מה היה מיוחד בה? מה היה? היא אהבה את המשפחה מקטנות. בסדר גמור. אחר כך אריה. מה אריה היה מיוחד? היא הייתה מטפלת באריה, אחי אריה, והייתה אוהבת את המשפחה. ומה עם אריה? מה היה מיוחד בו כשהיה קטן? אני אגיד לך, הוא לא היה חושפן. מנומס. שומע. שותק. אוקיי. וכשהיה מדבר,
אז היית חייב לקבל את הגרסה שלו. כן. החוכמה היה מדבר. חכם. ומה עם מאיר? מאיר. מה היה במאיר? מאיר היה שובב. שובב גם, אבל היה לו איזה מין חוש של גרשת ככה, כוח. יפה, עקשן. עקשן. טוב מאוד, טוב מאוד. כן. מה אחר כך עדנה? לא, גדעון. גדעון, מה המיוחד בגדעון שהיה קטן? אני אהבתי את הגדעון גם, את האמת, הוא היה חכם, היה תלמיד טוב. היה לומד טוב. חכם, תלמיד חכם. לא היה בבית ספר טענות עליו. בסדר גמור, תלמיד טוב. עדנה, מה המיוחד כשהייתה קטנה? מה התכונה המיוחדת של עדנה? היא הייתה גם חכמה, עושה דברים מסודרים, והיה לה ידיים טובות. הייתה עוזרת לאמא שלה. יופי, ומרים, מה המיוחד בשטח? אני לא זוכר שמו, אבל היה, עוד הייתי בעיר מולדת. כלב שלך? כלב שלך? כן. כלב קטן כזה, כמו שכלב שלכם, אבל בצורה אחרת. לבן? איזה צבע? לבן. לבן, וואו. כן, וזה, אנחנו אצלנו, האבא שלי היה קצב, היו שחטים בבית את הכבשים. מביאים לו לאכול? כן, והיה שומר על חתולות שבאים לאכול בשר, הוא היה רודף אחריהם. אנחנו, היה אצלנו מסווה לא לעשות שטויות. אם אישה נכנסת להיריון, תיכנס, לא הולכים למנוע אותה. אבל כמה אתה ממליץ ילדים לעשות? לך יש 8 ילדים, כמה היית ממליץ נגיד לנו? כמה הספיק לך? כמה הספיק? אני עשיתי 8, אבל אם היה 10 גם, יש אנשים... כמה שיותר יותר טוב אתה אומר. כמה יותר טוב. אנחנו היינו אומרים מה שאלוהים ייתן. תגיד לי את השמות של הנכדים. יוסי, מה הילדים שלו? מה השם ילדים כן. שלו? אתה זוכר? יניב. יניב. מי עוד? והשני, אני יודע, לא זוכר. קורן, אמיר. מי עוד? כן. פרח הקטנה. פרח. יאללה, עכשיו מי אחר כך? אלי. הילדים שלו, מי הילדים שלו? אלי. יש לו מני. יש לו... מי גר באוסטרליה? עמית. מי עוד? בסדר, מי עוד? יש לו בת. ענבל. ויש לו עוד ילד? קטן? יש לו עוד ילד בן. יאללה, ציפורה. 5 ילדים. מה השמות? טוב, יאללה, נראה לי אנחנו יכולים לעבור שאלה, נכון אני סבא? רוצה להגיד לך שהילדים במשפחה, תודה לאל, אני מרוצה מהם כולם, אחד. שמחה? ההחלטה הכי טובה שעשית. מה ההחלטה הכי טובה? ההחלטה הכי טובה שקניתי חנות לילדים שלי. מעולה, יפה. והתקדמו. יפה. ואני נהנה, ואחר כך קניתי גם לעצמי. שלמדת ממנה, אבל מה הטעות שעשית? טעות שאני, לאחר שהגעתי לישראל, לא למדתי בבית ספר. זה היה אחת הטעויות של החיים שלי. היה לי יכולת מחשבה פוליטית, מעשית, יכלתי לעשות את הכל, וכל דבר התעסקתי, אבל היה חסר לי בית ספר. מכיתה ג' אני ניתקתי את עצמי, הלכתי, עזרתי לאבא. מה בא לך, מה אתה אוהב? מה המאכל האהוב עליך? מה? קובה, מה אהוב עליך? יפרח? לא, אני אוהב עכשיו, אני אומנם מייסר קובה, עושה קובה, אוהב לתת לאחרים שיוכלו, אני גם אוכל, אבל את האוכל הקל בשבילי, שאני צריך לשמור על עצמי, קוטג' אני אוהב יותר מכול. אצלנו כצעירים, מה העצה שלך לאיכות חיים? אני ממליץ שכל אחד ילמד כמה שיכול, לא לוותר על הלימודים שלו, כי הלימודים הם היסוד של החיים. כמו שאתה בונה בית, תלוי איך אתה בונה אותו. אם אתה שם יסודות חזקים, הבית אתה יכול לבנות אותו כמו חיים. בסדר גמור, סבא, תודה, ובוא תעשה שלום למצלמה. יאללה, ביי, תודה.